דיברתי עם מזל, כן. ואני פשוט חייב לשאול אותך שאלה חשובה. כשהייתי שם אני הבנתי את זה ממך ישר. את מודעת לזה שאת נחשבת כאשמה בתאונה, נכון? אני לא עונה לך על שום שאלה כרגע. כי אני אגיד לך, באותו רגע, אתה דאגת לתת לי הרגשה שאני אשמה. אבל אתה בכלל רק צרקת עליי, אוקיי? אתה נסעת בספיד על הכביש, שתדע את זה. איזה ספיד? אני נסעתי בנתיב ימין, ואת נסעת בנתיב שמאלי, ונכנסתי לנתיב. אתה נסעת בספיד. אני לא יודע על מה מדברת, איזה מהירות. היינו בכיכר, אתה לא יודע על מה אני מדברת. היינו בכיכר שתי נתיבים, היית בנתיב השמאלי, אני בנתיב הימני, נכון או לא נכון? עוד פעם, קודם כל הדברים האלה... שאלה פשוטה, שאלה פשוטה. אני לא עונה לך כרגע על שום שאלה. אני אמרתי לך מה אני חושבת. קודם כל, אתה דאגת לתת לי הרגשה שאני אשמה. מה זה הרגשה? זה מציאות, כי נכנסתי באוטו. הבנת? אתה קודם כל דאגת לצרוח עליי בעת התאונה. כי נכנסתי באוטו בלי סיבה. אתה נכנסת בסקיד. תקשיבי, אני לא יודע איזה ספיד את מדברת. אני ביציאה מהכיכר, שפנים שתינו ימינה. הכל יתבדק, תקשיב, אפשר להוציא מצלמות ולראות הכל, אין בעיה. ברור, תעשי מה שאת רוצה, הכל טוב. אני בנתיב הימני הייתי, את היית בנתיב השמאלי, ונכנסתי לנתיב הימני, אני לא עשיתי שום דבר. הכל ייבדק והכל יתברר, בסדר? אני הייתי פשוט בהלם מזה שגם צרחת עליי על הכביש. וגם אחר כך. מה זאת אומרת? אז הכי קל לבוא ולהגיד ולצעוק ולהאשים. מה זאת אומרת? הכי קל, סיגלי, תקשיבי, לא צעקתי עליך בקטע של צעקתי, פשוט צעקתי כי את נכנסת בי. בעולם שנכנסים בו הוא צועק. אז אני הבאתי את השוק שלי ממך, וזה ששתקתי. זה שאני שתקתי זה לא אומר שאני אשמה. אבל את עברת מהנתיב השמאלי לימני באמצע, בפנייה. אתה מקשיב לי רגע? אתה נכנסת בספיד לכיכר. אני לא יודע אם ספיד נכנסתי לכיכר. היית מצאת, תקשיבי, היינו מקבילים לך. לא, תקשיבי, אתה יודע מה זה גם לא נכון מה שאת אומרת עכשיו? כי אני והיית נכנסת לי בעוצמה בתוך האוטו. תקשיבי, אני לא נכנסתי בך בכלל. את היית מקבילה אליי לאוטו. היינו מקבילים, אנחנו היינו מקבילים. אוקיי? אני הייתי בימני, את בשמאלי. בזמן ששנינו יצאנו מהכיכר היינו עדיין מקבילים. זאת אומרת, אין פה עניין של מהירות בכלל. היינו מקבילים אחד לשני. ואז פשוט שפנית, שברתי לתוך האוטו שלי. שזה הייתה הטעות, שבטעות פנית זה נכנס לנתיב הימני. זה לא קשור בכלל למהירות. היינו מקבילים אחד לשני. קודם כל זה כן קשור למהירות. כי אני נסעתי במהירות סבירה בתוך כיכר, ואתה נסעת בספיד. אני לא נסעתי בשום ספיד. זה קשור גם לעוצמה שנכנסת לי ברכב. אני לא נכנסתי לך ברכב. את נכנסת לי ברכב. כל אחד יגיד את הנימוק שלו. אני אומרת לך מה היה. הבנתי, אז בקיצור את הולכת לעשות פה סאגה, חבל. זה סתם, את תראה לשלם את הכל. זה סתם יותר טוב. תודה רבה. בבקשה. ביי.